אחרי תקופות של משמעת עצמית, קורה ואני שונאת את זה, אבל שד פנימי צץ. הוא מצמית לי את הסדר הטוב. אני שונאת את זה. וזה חזק עליי. כשהדמון המשוקץ זורק את הברוקולי לפח, שורף את המחוגים. וכל מנהג הופך אבסורד. אני רוצה מה שאסור. כולם אומרים זה לא בריא, אני עונה סתמו. חזרי לשגרה אומרים. אבל אנחנו כבר תרים אחר החן האקראי של צירופי מקרים, דברורי דברים ואירועים שאין בם לבלגן. אז לא אשן, ובמקום לטפל בזמן אטוס לפסטיבל באירופה. שם אשכב עם וודקה וחטר וספר של קמי, והמילים שלו יציירו את קיומי ככה. כדי לחבב את חיי אני אניח טלאי על טלאי בלי טעם, דיבור מה שיצא, מתוק להיות בלתי צפוי, כמו סיגריה בקצה פה, תלויה במין אגביות ג'יימס בונדית שטעמה זלזול, כן? כאילו למי אכפת, נכון? חיים רפים. זה כמו שם ושם ושם עד שהאור לועס עצמו ותא ותא מתקוטטים וזה נפרם. סוף סוף כיף לא נורמלי. אמרו לי שזה הרס עצמי כל זה, והשבתי, ובכן, בפיזיקה אז שני לוחות לא יכולים להיצמד. תמיד יש בינם אלקטרונים או מה שזה לא. אז גם אני ועצמי לא יכולות, וזה בסדר, הלא הפער הוא גזרה, אוקיי? ומי נלחם בגזרות? רק טיפשים. ושאלו אותי, כלום אינך יודעת שקט? שתיקה. אין בזה כיף. אתלה על וו אם תיקפה. אומר, זוהי טיוטה. הרגע הזה הוא טיוטה. הגבר הזה הוא טיוטה. אם יפריע לו שאני במין תחושת מיטה עופפת, אם יקרא לי מטורפת, אז בסדר, זה לא זה. אני תולה את זה הזה גם כן, הכל תלוי בלי געת. ואז אני לא סוחבת כלום. אילו הכיר אותי הצרפתי, היה גאה בי משהו, אני מה זה בחיים. וואו, כל העלילות שלי, לי אין רגע קר, הכל מגניב ודל קצת. כשכך, אז הדמיון מפעיל דברים, ואז האגו נח. כשמחשבה על הדברים לא נושאת חן, לא בעיניי ולא על גבי עצמה, בפני עצמה, אז המיינד מרחיק אותה ממני שוב. חשוב להפעיל מערכת פנימית של סימון. אמנם אומרים עליי שיש תהום תחתיי ולא הבחנתי, שמערכת החישה שלי פלגמטית, שאם יש אמצע בין חי למת, אנחנו שם. אבל אני יודעת מה קורה מחוץ עלינו. כל המציאות פרקטלית, החל בתא מתהווה, קלה בשיפולי תבל, ויום אחד, כשאתמודד עם החיים, ולפתע אתברג בזמן ובמרחב, אולי לא תהיה בי חרדת עבעים, לא פחד, רק תארו לכם, סוף לשיגעון. שם יש נחת. שם יש נחת.